המחסום, כובד המשימה מורגש. חושב שאני חסר יכולת לעמוד בנדרש, אבל מבטי הילדים נותנים לי עוצמה. זוכר שאני פה לשמור אותם מכל צרה, אבל מי אני שיתנו לי נשק בכלל? מסך הכל ג'ובניק שמשחק בחשמל. אין לי את המיומנות, היכולת או השכל, ובכל זאת אני נדרש להיקרא לדגל. איך אותו הילד שברח בחרדות מלוחמה מנסה לעמוד יציב בשער ולשמור על הגזרה, מנסה לכתוב שירים יפים, להעביר את המחשבות, אבל הן עדיין לא ייתנו לי לישון בלילות. קצת בליבי שמח לתת ולעשות יותר, חלק מבועת שרק אזיק ושבר. אך אין ברירה, זה הזמן שלנו, צריך להחזיק חזק ביחד ולהתאמץ כולנו. חלק השפוי שבי צועק מהר להירגע, אתה חושב באנוכיות